לכפר עליו ולשלח אותו. כן, אה? כן, כן. אוקיי, אז עכשיו מבינים את הסיפור, נכון? הוא לוקח את כן. שני השעירים, הם צריכים, החז"ל אומרים לנו שהם צריכים להיות זהים לחלוטין, והוא שם אותם לפני השם, עושה גורל, אחד מהם לוקחים שעיר לעזאזל, זה האחרון, מה שכתוב בהווה, ונשא השעיר עליו את כל עוונותם אל ארץ גזירה, ושילח את השעיר במדבר. אז עכשיו, מה שאפשר לראות כאן, אם את שמה לב, זה מה מאפיין את השעיר לעזאזל לעומת השעיר לשם, לפי מה שאנחנו מבינים. אה, מה ההבדל, אולי כאילו? מה ההבדל הגדול שם? נתחיל עם זה. מה הפסוק מדגיש בעצם? אה, אולי שהוא כאילו, לא יודעת, יאמן חי? שהוא לא? אני לא יודעת, אולי שהוא כאילו יאמן חי לפני השם, אני לא יודעת. לא, זה כולם, זה שניהם. הפסוק הוא אה, כזה, תסתכלו, זה שני פסוקים אחרונים, בעיקר האחרון. השעיר אשר עלה עליו הגורל לעזאזל, יהומת חי לפני השם לכפר עליו, לשלח אותו לעזאזל המדבר. שולחים אותו למדבר. ואחרי זה כן. חוזר. ונשא השעיר עליו את כל עוונותם אל ארץ גזירה, ושילח את השעיר במדבר. נכון? אז עכשיו, מה בעצם מה? הפסוק? הפסוק, מה הוא מדגיש? את הפסוק המדבר? מדגיש בדיוק, ששולחים אותו למדבר ושולחים אותו מחוץ לתחום של ישראל. זה מה שחשוב. מה זה אומר? זה אומר שלפי התורה, מה שחשוב פה זה שהעולם כאילו מחולק מבחינת רוחנית לשניים. יש האזור של ישראל, השכינה, ויש המדבר, זה בחוץ, זה משהו לא. שכאילו מה שאומרים זה שיש בפנים, יש בחוץ. יש מה שקרוב לשם, ויש מה שנזרק לגלות. יש מה שהארץ הקדושה, ויש מה שנקרא ארץ גזרה. גזרה מלשון לגזור. הכוונה ארץ שהיא גזורה כאילו מן הארץ ישראל, מארץ ישראל, מארץ הקדושה. זאת אומרת, התפקיד של השעיר לעזאזל, לצאת החוצה. אוקיי. אוקיי. אוקיי, אז עכשיו, מה בעצם אנחנו מבינים? אנחנו מבינים ש... רגע, מה זה? זה מעולה. ומה בעצם התורה אומרת לנו? התורה אומרת לנו שהחטא, העבירה, אוקיי, זה לא רק משהו שקורה בתוך האדם, שהוא צריך לחזור בתשובה, אלא החטא זה משהו שנדבק לעם, שנדבק לציבור, ואנחנו צריכים להוציא אותו החוצה, מחוץ למקום ששם עם ישראל והקדוש ברוך הוא נפגשים. את מבינה את הרעיון? נראה לי. זאת אומרת, העבירה זה לא רק בעיה שלך והקדוש ברוך הוא ביחד. אני עשיתי חס ושלום עבירה, אז זה לא שיש לי בעיה לפתור עם הקדוש ברוך הוא עכשיו, אלא יש משהו שהתווסף, ומשהו מיותר שהתווסף, ואני צריך להוציא את זה החוצה, מחוץ לתחום. יש תחום שייך לקדוש ברוך הוא, ואני צריך להביא אותו מחוץ לתחום, למקום שהוא לא מקום. כי המקום היחיד זה לפני השם. אז אומרים, לפני השם, שמה יש את הקורבן של השעיר לשם. אבל השעיר לעזאזל הוא החוצה. ולומדים מכאן, מהפסוקים האלה, כאן לפחות, שהמדבר זה לא רק תיאור של משהו, אלא זה ההפך של התחום של הקדוש ברוך הוא עם ישראל. ההפך של ארץ ישראל כביכול.
אבל זה לא נכון, יש גם מדבר בארץ ישראל, אבל כשרוצים להגיד משהו שייך למדבר, מתכוונים להגיד הוא שייך למקום שהוא לא מקום, שהוא מחוץ לתחום, שהוא לא שייך לנו. ובקיצור, מה זה השעיר לעזאזל? לפי הפסוקים רק, עוד לפני שהם בודקים מה חז"ל אומרים, הם מדגישים שהעולם כולו הוא או לפני השם או מחוץ לתחום. והחטא והעבירה והעבירות שיש בשעיר לעזאזל, שזה קורה ביום כיפור, ושאנחנו מבקשים כפרה וסליחה לקדוש ברוך הוא, כל זה קורה באמת, צריך עכשיו להוציא מחוץ לתחום את העבירה. העבירה צריכה להיות מחוץ לתחום. אוקיי? הרעיון הוא פשוט, פשוט לך? כן. בסדר? זה אפשרות ראשונה. וזה לא אפשרות ראשונה, זה הבסיס שעליו יבנה את הכל, לפני שאנחנו נראה שכל המפרשים עכשיו מנסים להבין מה קורה שם. למשל, הנה, זה אוקיי. רמב"ם במורה נבוכים. מרחיקים אותו תכלית, מחליקים אותו תכלית הריחוק, והוא ישלח לארץ גזרה שאין בה יישוב. רואה ולא שהרמב"ם, את רואה שהרמב"ם מתחיל מאיפה שדיברנו עכשיו. מוציאים אותו החוצה תכלית הריחוק, כמה שיותר שרחוק, שהוא לא יהיה אצלנו. ולא יסתפק שום אדם, כי החשאים אינם רוף המועברים מעל גב פרט זה לפרט אחר. ואין כל המעשים האלו אלא משלים להקניית צורת בנפש, כדי שתהיה שם התפעלות לתשובה. כלומר, כל מה שקדם במעשינו כבר ניקינו עצמנו מהם, ואשלח לו אחרי גבינו ודרכם בתכלית ההדחה. כן. אז מה הוא מדגיש הרמב"ם? מה הוא מה? מדגיש? הוא מדגיש משהו מאוד מעניין. את יודעת שבזמן הבית המקדש, המשנה והגמרא מספרים שהאנשים היהודים היו מתנכלים לשעיר לעזאזל. מה זה אומר? זה אומר שכשהכהן שהיה צריך לקחת את השעיר לעזאזל ולזרוק אותו מצוק במדבר, הוא היה יוצא מירושלים, אז האנשים היו מנסים להרביץ לשעיר, היו תולשים ממנו שערות, כאילו הם היו מתנכלים. למה? כי הוא הסימן של החטאים ולעוונות ולפשעים שעם ישראל עשה. אז הם, מסכן. אז הם בעצם התנכלו בו, כי הם אמרו, הנה זה הרשע, זה הרע, הוא לוקח את זה. על זה אומר הרמב"ם, פה משהו מאוד מעניין, הוא אומר, אל תחשבו שהחטאים שלנו נמצאים בתוך השעיר הזה, בתוך החיה הזאת. זה מה שהוא אומר. הוא אומר, ואל יסתפק אדם, כן, זה מה שהוא אומר פה, ואל יסתפק אדם, שום אדם, כי החטאים, מה זאת אומרת? כי החטאים אינם גוף מועברים מזה על זה. זאת אומרת, זה לא שהחטאים יצאו מאיתנו, ועכשיו הם נמצאים בתוך החיה הזאת, אלא ברור שזה לא ככה. אז מה זה היה? אז הוא אומר, זה משהו משל, משל לתשובה, משל לזה שאנחנו חוזרים בתשובה. אנחנו מוכנים לחזור בתשובה, ואנחנו זורקים מאחורינו, זאת אומרת, אנחנו מתפטרים סופית מכל החטאים והעוונות שעשינו. לכן הוא אומר, זה משהו רוחני, זה משל חינוכי. זה משל חינוכי, ביי. זה משל חינוכי, אבל זה לא משל, זה לא אמיתי. זה לא כמו שהם חשבו, שאם עכשיו הם מרביצים לשעיר הזה, אז העוונות ייעלמו. זה לא בגלל זה. אלא הוא משל, זאת אומרת, זה טקס שבא לסמל, זה סמל כזה, אומר הרמב"ם. זה סמל שאנחנו מתפתחים מהעבירות. זה מה שאנחנו עושים. לכן הוא אומר, מה שחשוב פה זה התשובה. אנחנו מראים שאנחנו התפטרנו מהעבירות, אנחנו זרקנו אותם רחוק,
ואנחנו עכשיו חזרנו בתשובה, ואנחנו ניקינו עצמנו והדחה תכלית ההדחה. אז כאילו זה רק משל איך אנחנו אמורים לחזור בתשובה, או שזה באמת כאילו מחזיר אותנו בתשובה כמו, אני לא יודעת, לא, לא, זה משל. כפרות, או, אני לא יודעת. אז מה שאת אומרת זה נכון, זה בדיוק השאלה שמתלבט הרמב"ם. והוא בעצם עונה, אנחנו, זה פה סמל לחזרה בתשובה. בעצם, איך נקרא לזה, מה מכפר? מה שמכפר זה התשובה. זה מה כן. שבעצם אומר. מה שמכפר זה התשובה. מה שעושים את הטקס הזה זה כדי שאנשים כשעושים מעשית את הטקס הזה, אז הם מבינים שעכשיו עליהם לחזור בתשובה והם חוזרים בתשובה. זה עוזר לחזרה בתשובה. אבל אין שום משמעות למה שאנחנו עושים בצורה אמיתית. זה לא שהעבירות שלנו נכנסו בגוף של הכבש הזה, ועכשיו אנחנו זורקים את העבירות במדבר. אומר, אם אתה לא תחזור בתשובה, מה שזרקנו את הצעיר הזה, זה לא עושה כלום. יש לי שאלה, כאילו בזמן תקופת בית המקדש, תשליך וכפרות זה היה גם, או שזה עכשיו במקום זה, כאילו? לא, זה תמיד היה שם. רק היום אין, היום אנחנו כבר לא עושים את זה. למה? כי אין בית המקדש. כשהיה בית המקדש היו עושים את זה, זה היה דרך לחנך את עם ישראל, ולהגיד להם, תסתכלו, אנחנו זורקים את העבירות מאיתנו, זאת אומרת, אתם חייבים לחזור בתשובה עכשיו. לכן הרמב"ם אומר, לא קורה שום דבר עם השעיר עצמו, הכל זה חינוך. זה טקס שעושים כדי לחנך. ואחרי זה מקווים שאנשים יחזרו בתשובה ויהיו באמת קרובים אל השם. אוקיי. זה מה שאומר הרמב"ם. אוקיי. מה אפשר להגיד עוד? אה, בקיצור, הוא אומר, כן, התשובה בעצם צריכה להיות מאוד חזקה ומאוד אמיתית, ואנחנו עושים את הטקס הזה כדי לחזק את דרך התשובה אצל האנשים. אוקיי. אוקיי. לכן זה הסבר שני, כן? אם אני חוזר, הסבר ראשון, מה זה אומר? הסבר זה הפסוקים. הפסוקים אומרים, המטרה שהתורה מדגישה, אתה צריך לשים את העבירות רחוק ממך, מנותקות ממך, לא איתך. וזה מה שזה אומר. אני צריך להרחיק את זה. הרמב"ם אומר, זה לא אומר רק שצריך לשים את העבירות רחוק מאיתנו. זה אומר שצריך לחזור בתשובה, בתשובה אמיתית. איך עושים את זה? מראים לך איך אנחנו לוקחים את העבירות ומרחיקים אותן מאיתנו, שזה אומר שחזרנו בתשובה. אוקיי, אבן עזרא. עכשיו, אבן עזרא, מה הוא מסביר? אוקיי. אמר רבי שמואל, אף על פי שכתוב בשעיר החטאת שהוא להשם, גם השעיר המשתלח הוא להשם. ואין צריך שהמשתלח איננו קורבן, כי לא יש יחד. ואם יכולת להבין הסוד שהוא אחר מילת עד הדרך, שתדע סודו וסוד שמו. כי יש לו חברים במקרא, ואני אגלה לך קצת הסוד ברמז, בהיותך בן 33, תדעו. תדעו. אבן עזרא, מה הוא אומר? הוא אומר, קודם כל, תבינו, השעיר המשתלח, דבר ראשון, גם הוא לשם. למה? כי הוא חלק מהטקס, זה לא יעזור. הוא חלק מהטקס, זאת אומרת שגם הוא לשם, אבל הוא לא קורבן. כי לא שוחטים אותו, אלא זורקים אותו. והוא אומר, זה קשה, שאנחנו כאילו מקריבים לשם קורבן בלי שהוא לא קורבן. והוא אומר, יש לזה סוד, ואני לא מסביר לך, בעצם הוא אומר. הוא אומר, אני אסביר לך קצת, וכשאתה תהיה בן 33, תבין. אני מבין ש-33 בשבילו זה כמו אצלנו בן 70, כאילו. מצחיק. אז הוא מצחיק. אומר, כשאתה תהיה בן 33, אתה תבין את זה. זה מה שאומר אבן עזרא. אבל מי שמסביר יותר את האבן עזרא, זה הרמב"ן. הרמב"ן בעצם, הוא אומר פה בשורה 20, תסתכלי, הנה רבי אברהם,
נאמן רוח מכסה דבר. זאת אומרת, הוא אומר, רבי אברהם הוא אדם חשוב, רבי אברהם זה אברהם מבן עזרא, ולכן מה הוא עשה? מכסה דבר, הוא לא רצה להסביר, הוא לא רצה להסביר רבי אברהם, אבל תמשיכי, הוא אומר, אני כן אסביר. ואני ערכים מגלה סודו שכבר גלו אותו רבותינו במקומות רבים. רבים. אתה מבין מה שהוא אומר? זאת אומרת, כאילו, כן, מה הוא אומר? שהוא כאילו אומר כאילו אני כאילו מגלה את זה וכאילו הרבנים שלנו גילו אותנו בעוד מלא מקומות. נכון. הוא אומר, למה הוא מסתיר? כשהחכמים אמרו שמה זה, אז מה זה? מפורש מזה. הוא מפורש מזה בפרקי רבי אליעזר הגדול. לפיכך היו נותנים לו לסמאל שוחד ביום הכיפורים שלא לבטל את קורבנם? לא הבנתי. אוקיי, מה זה אומר? סמאל זה השם של המלאך שממונה על הדברים הרעים, על החטאים, על החוטאים, על העבירות, על העונשים, זה סמאל. זה המלאך אוקיי. הרע, מלאך שמטפל ברע. הוא מלאך של הקדוש ברוך הוא, הוא מטפל ברע. ואז הוא אוקיי. אומר, סמאל, כשהוא שומע שבני ישראל רוצים לחזור בתשובה ולהביא בקורבן לקדוש ברוך הוא את השעיר לשם, מה עושה סמאל? הוא בא ואומר, היי, אני לא רוצה שיחזרו בתשובה, הם צריכים לקבל עונש על החטאים. קודם כל אוקיי. תקבלו עונש, אתם רוצים לחזור בתשובה אחר כך, אבל קודם כל אתם תקבלו עונש, מגיע לכם. ואז מה שקורה, נותנים קורבן לסמאל, לא לשם, אלא קורבן, סוג של קורבן, אז הוא לא קורבן ממש, אין לו שחיטה, ואין לו, לא מביאים אותו לבית המקדש, ולא עושים שום דבר מהקורבנות לשעיר לעזאזל, זורקים אותו. וזה כאילו אנחנו זורקים את זה למלאך הממונה על הרע, כדי להגיד לו, הנה, בבקשה, נותנים לו שוחד, אומרים לו, תאכל את זה בינתיים, תאכל את זה. ואז סמאל הוא רואה את האוכל הטעים הזה, אז הוא אומר, וואו, אני ממש אוהב את זה. אז הוא בא לאכול, והוא לא שם לב שבאותו זמן אנחנו מקריבים קורבן לשם. ואז הוא עוזב אותנו בשקט. הוא לא, הוא עסוק באוכל שם. מה, אבל מה שרבי אבן בן עזרא אמר זה שכאילו השעיר המשתלח הוא כן גם להשם, לא? כן, יפה. למה הוא להשם? כי הוא תפקידו להגן עלינו בזמן שאנחנו עובדים את השם. אז הקדוש ברוך הוא אומר לנו בעצם, אתם הולכים להביא את הקורבן לשם, אז זה מצוין. עכשיו, זה עוזר לנו להביא את איך קוראים לזה? את הקורבן, זה לא בדיוק קורבן, אלא את השעיר לסמאל, כדי שסמאל יהיה עסוק ולא יפריע לנו בזמן שאנחנו מתקרבים אל השם. יפה. זה מה שהוא אומר. אבל את מבינה מה הקושי בדבר הזה? זה פשוט קצת מוזר כאילו, מה? נכון. ומה מוזר באמת? תנסי להגדיר, מה מוזר באמת? כי כאילו מה הקשר שמלאך, נראה לי, מה שאני רואה זה ממש מוזר שמלאך כאילו מה, זה לא באמת משחד מלאך, שעיר לעזאזל, לא יודעת כאילו. כן, את מרגישה את השאלה. השאלה שנשאלת פה זו שאלה באמת מאוד חשובה. ממתי אנחנו רואים שבני ישראל צריכים לעשות עבודה זרה? כאילו, מה זה לא עבודה עבודה זרה? זרה? זה עבודה מה? זרה להביא, אני מביא קורבן למלאך? מה קרה פה? זה לא עבודה זרה להביא קורבן למלאך. בוודאי כאילו למה? שכן. זה כל להשם. מה שאנחנו עושים, כל מה שאנחנו עושים למישהו אחר מהקדוש ברוך הוא, זה סוג של עבודה זרה. אז זה כאילו אנחנו צריכים לפייס את דעתו של סמאל, של איזה מלאך, מה פתאום, ביהדות אין כזה דבר. לא, אבל זה כאילו מלאך אלוקים. כן, את צודקת, זה בדיוק זה, זה מלאך אלוקים. אבל בכל זאת, ממתי ראינו שצריכים להתפלל, לשלוח לו קורבנות, לתת לו שוחד, כאילו, מה זה הדברים האלה? זה לא רגיל, זה לא, אין כזה לא, דבר. זה קצת מוזר. נכון, זה מוזר. ותסתכלו עכשיו, מה שהוא אומר, תסתכלי בשורה 22 בסוף, והנה.
והנה התורה אסרה לגמרי קבלת אלוקותם וכל עבודה להם. וואלה. הוא אומר, מה זה העבודה זרה הזאת? הרי התורה אסרה שאנחנו נטפל במלאכים כאילו הם הקדוש ברוך הוא. אבל, הוא אומר, ממתי אבל זה נקרא עבודה טוב? זה לא אבל, ממש עבודה זרה. כן, הוא לא אומר שזה עבודה זרה, אני הגזמתי. כדי להגיד, מה זה העבודה הזאת? זאת אומרת, מה זאת אומרת? אנחנו עושים טקס בשביל מלאך? זה לא. דרך אגב, אין ביהדות אף מקום אחר שזה כתוב, שעושים כזה דבר. זה המקום היחיד. אבל מה הוא עונה? שורה 23 בכחול. אבל ציווה הקדוש ברוך הוא ביום הכיפורים שנשלח זעיר במדבר לשר המושל במקומות החורבן. והוא ראוי לו מפני והוא הראוי לו מפני שהוא בעליו ומאצילות כוחו יבוא חורב חורב ושיממון. ושממון. המלאך הזה הוא בעצם, איך נקרא לזה? תפקידו להביא את העונש, את השיממון, את הקטסטרופות, את כל הדברים האלה. אז הוא לא אומר, הרמב"ן אומר, זה בעצם, הקדוש ברוך הוא גם צריך להביא דברים רעים. הוא גם צריך להעניש, הוא גם צריך להביא מלחמות וצונאמי ורעידות אדמה וכל מיני דברים כאלה. אז זה לא אומר שיש לזה מציאות נפרדת מהקדוש ברוך הוא, זה השם שמביא את כל זה. אבל כן, הקדוש ברוך הוא רצה שביום הזה אנחנו אה, נראה, מה קורה פה? המחשב שלי עושה צרות. מה קרה? נתקע ונתקע. לא יודע, פתאום נתקע. הוא לא זז יותר. יש לו כל הזמן. וואי, איזה אה, סיוט. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא רצה שבאותו יום אנחנו צריכים לדעת שקיים במציאות דברים רעים. קיים קטסטרופות, קיים חורבן, קיים הרס, ושמה אנחנו צריכים לשלוח ה- את השעיר לעזאזל. מה זאת אומרת? זה לא כמו שאומר הרמב"ם, זה טקס שצריך להביא אותנו לחזור בתשובה. אבל צריך לדעת שהעולם כולל בתוכו מימד של רע, מימד של מדבר, מימד של משהו שהוא לא טוב. המדבר זה הסמל, המדבר עצמו הוא הסמל, וזה המקום ששם שולט הרע, שולט ההרס, שולט הדברים הרעים. ולכן אנחנו שולחים אותו לשם, מפני שהוא מתאים לזה. אנחנו בעצם אומרים, אנחנו חיים בעולם שלא הכל חיוך, לא הכל טוב. יש בעולם דברים רעים, והעבירות בעצם מקלקלות את העולם. הם נותנים לחלק הרע של העולם להתגבר ולהיות גדול יותר. זה לא רק שאנחנו עושים דברים רעים, אלא העבירות והחטאים שלנו גורמים לכך שאנחנו יוצרים תוספת רע בעולם. זה מה שהעבירות עושות. זה מה שהרמב"ן אומר. כביכול הקדוש ברוך הוא יש לו שר, יש לו מלאך ממונה על הדברים הרעים, ועכשיו הוא מקבל תוספת. למה? עשינו מלא עבירות. אז אנחנו אומרים לעם ישראל, אתם צריכים להתפטר מזה, מהעבירות האלה, כי זה מביא רע לעולם. אז תחזירו את הדברים האלה, תחזירו את הדברים איך קוראים לזה, למקום שלהם, תעזבו את זה ותתעסקו אך ורק בדברים טובים. אז זה נכון, זה כמו הרמב"ם שצריכים לחזור בתשובה, אבל זה מדגיש נקודה אחרת, שאתה לא תוכל להיות בעולם ולקיים את התורה אם אתה לא מודע לכך שהרע באמת קיים איתך. יש דברים רעים. זה לא טעות, אתה רואה דברים רעים, זה באמת קורה. יש מרחבים של טוב,
ויש מרחבים שהם לא טובים. זאת אומרת, המציאות בעולם היא לא מציאות שהיא רק טוב. אז הרמב"ם אמר, למה אנחנו שולחים כדי לחזור בתשובה? הרמב"ן אומר, אתה לא תוכל לחזור בתשובה באמת, אם אתה לא מודע שכל עבירה שאתה עושה מוסיף רע לעולם, והרע קיים באמת. זה בעצם סוג של פעולה עבור כלל העולם. אנחנו רוצים לקחת את העבירות ולהגיד, אנחנו עוזבים אותם, הם שייכים לחלק הרע של העולם, אנחנו רוצים להתעסק רק בחלק הטוב. כאילו, הבנתי בערך, אבל כאילו, לא הבנתי מה הקשר לזה שאתה שולח לשם פיזית צעיר לעזאזל המדבר, לבין זה שאני אוקיי, זה מבינה שיש רע. הטקס שאומר, אנחנו מודעים, זה כאילו, הטקס אומר, אנחנו בתהליך של החזרה בתשובה שלנו, אנחנו מודעים שהרע זה משהו אמיתי, זה לא טעות אופטית, זה לא שפתאום אני רואה רע ובאמת אין רע, אלא באמת יש רע בעולם, יש רע, ואנחנו מודעים לזה, ואנחנו יודעים איך המעשים שלנו יצרו רע נוסף בעולם. ועכשיו כשאנחנו לוקחים את השעיר ואנחנו שולחים אותו לסמאל, למלאך שם, אנחנו בעצם אומרים, אנחנו חיים בחלק הטוב של העולם, אנחנו רוצים להקטין את החלק הרע שיש פה, לכן לוקחים את כל הרע וזורקים אותו אליך, בחלק הקטן שיש לך בעולם, ואצלנו הוא לא יהיה יותר. אנחנו לא נוסיף רע, אלא להפך, אנחנו נחזיר לך את הרע הזה, והרע הזה כבר לא יהיה אצלנו. כביכול אנחנו מנקים את העולם, מחזירים את הרע לאיפה שהוא צריך להיות. אהה, רגע. זה מה שאומר הרמב"ן. אז ראינו 3 גישות בינתיים. ראינו את הפסוקים עצמם, שאומרים לנו, דע לך, הרע זה שאתה עשית, העבירה שאתה עשית, היא שייכת למקום של רע, זאת אומרת, היא בתחום הרע שבעולם, והרמב"ם אומר לנו, כל הטקס כולו זה רק כדי לחזור בתשובה, והרמב"ן שאומר, אבל אתה לא תוכל לחזור בתשובה אם אתה לא מודע שאתה עשית רע בעולם שלך. לכן תוציא את זה החוצה ותביא אותו למקום שלו. שאתה אומר, אני מתנתק מהרע לגמרי, ואז הרע הזה לא ייכנס לי בעולם. מהמם. יפה. אה, רגע, מה ענקי השעה? אני סנדוויץ'. בודק שזה, וואי, כבר 1:15 אצלך, נכון? אז בואו, כן. נשאר לנו כמה זמן, עוד 6 דקות לפני שזה יכבה. אז בואו נעשה, אני אסתכל פה, אני אגיד לך בעל פה אולי את ההסברים האחרים ונגיע לרב זקס. כן, אוקיי, אז אני אגיד בעל פה כי ב5 דקות זה יהיה קשה קצת, לקרוא גם אוקיי. ולראות. אז בואו אני אגיד לך, יש עוד הסבר אחר, זה הנציב מוולוז'ין. הנציב מוולוז'ין אומר, אבל שאלה שרות שאלה קודם, ששאלת קודם, והוא שואל את מה השאלה שלך, הוא אומר, ואני לא מבין, הקדוש ברוך הוא ברא את הסמאל הזה, הוא ברא את הרע, הוא ברא את השעיר לעזאזל, אז מה רוצים ממנו? הרי זה חלק מהשם. אז אומר נכון. הנציב, אומר הנציב, נכון, הקדוש ברוך הוא ברא את הרע כמו רעל. לפעמים הרעל, אם לוקחים אותו בכמות גדולה, הורג את האדם שאוכל אותו, אבל לפעמים הרעל יכול לשמש גם אם שמים אותו קצת בתרופות. עושים תרופות, וואלה. כן? למשל, מה זה חיסון? חיסון זה שאני נותן לגוף שלי דבר רע, מחלה, והגוף לומד איך להילחם נגד המחלה, וכשהמחלה האמיתית מגיעה, אז הגוף יודע להילחם ואני לא חולה. אז רואים שאפשר לרפות על ידי רע. זה חיסון. אז לכן, אוקיי. מה הוא אומר? חלק מהמצווה לחזור בתשובה, שזה השעיר לשם, חלק ממנו
זה לדעת להשתמש ברע, בשעיר לעזאזל. הוא אומר, אתה צריך גם לכבד את השעיר לעזאזל. לא בגלל שהשעיר לעזאזל פתאום יהפוך להיות טוב, הרע זה רע. אין מה לעשות, כמו שאמרו לנו הפסוקים, יש אזור רע, אזור טוב. אבל מה זה אומר? אם אתה לוקח את הרע הזה ומצרף אותו לטוב ומכניס אותו כדי שהוא יעזור לך בעבודתך, בעבודת הקודש, אז באמת אתה יכול לקבל תועלת מהרע. אתה יכול איך לקבל תועלת מקבלים מהרע. תועלת? וזה מה שאנחנו עושים. אנחנו רגע, כן? סליחה, אולי נקטעת לי, לא הבנתי איך כאילו משתמשים ברע בשביל איך לטובה משתמשים? כאילו. הוא אומר כמו תרופה כזאת. זאת אומרת, אם אתה יודע להשתמש ברע בצורה נכונה, אז את שואלת, איך אני עושה את זה? אבל אני לא יודע איך להשתמש ברע בצורה נכונה. הוא אומר, כשהשם אומר לך מה לעשות איתו, אז תעשה. וזה מה שקורה פה. השעיר לעזאזל, זה השם שאומר לנו את זה. זה לא אנחנו המצאנו את זה, זה השם. ולכן השם אומר לנו, תעשו ככה וככה איתו, ואז הוא יעזור לכם בתהליך של החזרה בתשובה. אפשר להגיד שהוא מתכוון למה שאומר הרמב"ן. זאת אומרת, על ידי זה שאני מרחיק את הרע ואני מודע שהוא מפריע לי, אז זה עוזר לי לחזור בתשובה. אז אני רואה שהוא נותן לי קונטרה, הוא נותן לי משהו הפוך. כאילו, כן? כאילו הבנתי, אבל כאילו אני לא מבינה פיזית ופרקטי, לא עכשיו בשעיר לעזאזל ודברים כאלו בחיים שלנו. איך אני משתמשת ברע בשביל כאילו לעשות דברים טובים. אז אני משתמש ברע, למשל, מתי אני משתמש בה? אני משתמש בזה שאני כל כך מזועזע ממה שהרע עשה, שאני עכשיו נלחם בו, וכשאני חוזר בתשובה, אני חוזר בתשובה טוטלית. לעולם אני לא אחזור לרע הזה, זה כל כך מגעיל אותי מה שהרע עושה. אז אם כן, הרע עוזר לי לעשות תשובה יותר עמוקה. כי אני נגאל ממנו, משהו כזה. גם עוד דבר, אם אני לא יודע איפה הרע, ואני לא מזהה אותו, אני לא יכול לחזור בתשובה באמת. למה? למה? כי אם אני לא יודע מה לתקן, אני לא יכול לתקן. מה זה אומר? למשל, אדם חולה. אני חולה, למשל, אני כל הזמן אוכל, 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 אוכל. יש לי בעיה נפשית כזאת שאני כל הזמן אוכל. כל עוד אני חושב שזה בסדר גמור לאכול, אז אני לא יכול לחזור בתשובה, אני כל הזמן אוכל. מתי אני אתחיל לחזור בתשובה? כשאני פתאום אקח, אבל זה לא יכול להיות שאני אוכל כל כך הרבה. אם אני אוכל הרבה, אז אני ארוס את הכל, את כל הגוף שלי. זה מה שהנציב אומר. ודבר אחרון, אה, זה אברבנאל. אברבנאל אומר, צריכים לדעת שבעצם יעקב אבינו זה הקורבן לשם, ועשיו זה השעיר לעזאזל. למה הוא נקרא שעיר? כי הוא בעצמו שעיר, כן? אומרים שעיר זה אדום. לכן זה אומר שעם ישראל כדי לחזור בתשובה צריך להתנתק מן הרע שבאומות. הוא צריך לדעת שהאומות הם בצד אחד. אנחנו יכולים להיות בשיתוף פעולה איתם, אבל ברגע שהם רעים, אנחנו לא יכולים להיות איתם וצריכים להתרחק.